מסעדת בונבון, זה בטוח ניק ג'וניור. גבירותיי ורבותיי ובונבוניי, קבלו את המנחים של החידון הגדול של בונבון. ראשונה תיכנס הבונבונית מאיה. אחריה תעלה ותבוא הבונבונית קמה. ואחרון חביבון הבונבון איתה. ועכשיו, כולנו כאן, בחידון הגדול של בונבון. ברוכות הבאות וברוכים הבאים לחידון הגדול של מסעדת בונבון, המסעדה ש... פותחת התיאבון. אז מה היה לנו עד עכשיו במסעדה? מלנת מנות, מלנת אורחים, אבל מה מכל זה אתם זוכרים? או, שאלה טובה, הגעתם למקום הנכון ותוכלו לבחון מה אתם יודעים על מסעדת בונבון? מוכנים? אנחנו מתחילים! שאלה ראשונה. זוכרים את הקוסם המקסים שהגיע למסעדה והזמין מקלות קסם משוקלדים? אז השאלה שלנו היא כזו. מה היה לחשוש הקסם של הקוסם כשהוא רצה להעלים את השוקולד המומס? 1. חיש חשחוש, הווה לך נשנוש. 2. פים פם פום, חייב עכשיו לטום. או 3. ליזד לד, שודד השוקולד. אז מה אתם אומרים? יש ניחוש? זוכרים וזוכרות את הלחשוש? בואו נראה מהי התשובה הנכונה. טוב, אני כבר לא עומד בזה. חייב טעימה דחוף. מעיין פה גדול. טודי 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 ו... טעים וזה גם קרנצ'י. הוקוס פוקוס, אברה קדברה. חיש חש חוש, הווה לכאן נשנוש. יש יתרונות בלהיות קסם. כן, כן, אז התשובה הנכונה היא... 1. חיש חש חוש, הווה לך נשנוש. אחלה נשנוש. מסעדת בונבון, זה בטוח ניק ג'וניור.